ערב טוב לכולם. אני נור אלדין מוסה. אני מסודן, מדארפור. ברחתי מהמדינה שלי בשנת 1999, לפני כ-20 שנה. סירבתי לשרת בצבא במהלך המלחמה האזרחית בין דרום סודן וצפון סודן. ושהתנגדתי לנושא של המלחמה, זה סיכן את חיי וגרם לי לברוח מהמדינה. הגעתי למדינת ישראל ב-2008, ומאז אני כאן. ב-2014 שלחו אותי למתקן חולות, כמו כל מחפשי מקלט שנמצאים במדינת ישראל מאריתריה בסודן. נשלחנו למתקן חולות ונשארתי שם לתקופה של 19 חודשים. במתקן חולות בנגב, שזה רחוק, הכי רחוק שיש, פגשתי הרבה אנשים טובים. אנשים טובים, פעילים, מהחברה הישראלית. והאנשים האלו, שהכרתי אותם, עזרו לי להתגבר על זה שאני שוהה בכלא, מחכה בתקווה שיתאפשר שלום במדינה שלי. במהלך השהייה שלי במדינת ישראל, המדינה שממנה ברחתי התברכה לשתי מדינות. ואז לא נשאר הדבר הזה שאני אומר במהלך המלחמה בין דרום סודן וצפון סודן. ובעצם המלחמה הייתה בין המוסלמים, שאני אחד מהמוסלמים מהצפון, נגד האחים שלנו הנוצרים מדרום סודן. ובגיל 22 ברחתי ללוב, ושהגעתי למדינת ישראל ושהייתי בחולות אמרתי שהכרתי אנשים טובים. ואני אומר אנשים טובים שבמהלך השהייה בחולות יצא לי להתחתן, ואז נולדה לי ילדה שהשתחררתי מחולות. שאשתי וילדה יגיעו לישראל, סירבו להם את הכניסה בגלל שאני שוהה בלתי חוקי. אז המשפחה האהובה שלי במדינת ישראל היא משפחה, משפחת תיאטרון מישראלים וסודנים ואריתריים, מוסלמים ונוצרים ויהודים. ביחד הם עזרו לי להתאחד עם המשפחה שלי ועם הילדה האהובה שלי לפעם הראשונה. התערבות שלהם עזר לכניסותיהם ואפשרו לנו להתאחד ביחד למשך 6 ימים במדינת ישראל. תיאטרון חולות בשבילי היא לא רק משפחה, היא משפחה של אמונה, משפחה שפועלת לשנות את המציאות שאנחנו חיים בו יום יום. משפחה יוצרתית, אומנתית, שמייצרת מפגשים בחברה הישראלית. בדרך התיאטרון, בדרך תיאטרון חולות, יכלנו להגיע להרבה אנשים מתוך החברה. ויכלנו לייצר סוג של דיאלוג, שיוביל להתנגדות ולהתנגדות חברתית ובנהגות של התנגדות לגירוש מחפשי המקלט במדינת ישראל. ובנושא הזה אני רוצה להודות לכמה ארגונים שפעילים במדינת ישראל שמשנים את החברה הישראלית לטובה ביותר. ארגוני זכויות אדם וארגון מרכז אפריקה בנגב והפעילים החברתיים
מתוך החברה הישראלית ואנשים הטובים שפתחו את הלב ויצאו לרחבות בסולדריות לנגד הגירוש. בזכות תיאטרון חולות יכלנו לעשות מפגשים, לפגש לא לגרש, ואני רוצה מאוד להודות לאנשים הנפלאים האלו שיתחילו לבקר את מתקן חולות מאז הקמתו. היום מתקן חולות נסגר, אבל המציאות המורכבת הזאת נשארה, ואני כולי תקווה שאנחנו ביחד ובעילות של כל האקטיביסטים, המנהיגות החדשה של ישראל החדשה, של ישראל התקווה, שתוביל לשוויון חברתי, שוויון חברתי סדיק ואמין, שזה הדרך להגיע לשלום יציב. ואני מאוד מתכבד וגאה להדליק את המשואה הזו לכבוד כל החברה האמינה הסדיקה שיצאתה היום. ואני רוצה להודות בגדול למארגני האירוע הנפלא הזה. יש גבול, יש גבול לשול דבר. ואני מאוד רוצה להודות לכל אחד מכם שאתם נכון מאמינים שלכל דבר יש גבול, בגלל זה אתם פה. המון תודה רבה שהגעתם לפה. אתם נותנים לי תקווה שאחרי 20 שנה שאני רחוק מהמשפחה שלי ואימא שלי, ביום שברחתי לא זוכר שחיבקתי אותה החיבוק האחרון, אבל אתם התקווה שלי שאני אחזור להתאחד איתה. אתם התקווה שלי שהמשפחה שלי שאני מכיר פה תחיה בשלום עם כל החברה, אם זה החברה הערבית או הפלסטינית, אם זה המוסלמים או הנוצרים או היהודים, תחיו ביחד בשלום. וזה כן אפשר, וזה כן אפשר, צריך רק סדק חברתי, וזה אחריות של כולנו אחד אחד, וזה הדבר הכי אנושי שיש בעולם. תודה רבה על הערב הזה. תודה רבה אישה. אני רוסמרי, מדליקה משואה זו בשם תנועת נשים בשחור, שהוקמה בירושלים לפני 30 שנה. נשים בשחור, אחת התנועות הבודדות בנחישותה, מחזיקה מעמד לאורך שנים, כל יום שישי, קיץ, חורף, עומדות בכיכר פריז, בשבילנו כיכר הגר, אחת המייסדות ומנהיגה, זיכרונה לברכה. התנועה התפשטה למקומות שונים בארץ ובעולם. למה? למה אנחנו עומדות? כדי להגיד באופן נחרץ די לכיבוש. די לכיבוש המדיני, הכלכלי, החברתי. די להפרדה, להפחדה, לניצול. די לסתימת פיות והובלה למלחמות. די לשטיפת מוחות מטשטשת. די לשנאה, לגזענות. די לסיפוח שטחים וגירוש של פלסטינים. די לגירוש של פליטים. די להכחשת הנגבה. די למצור והרג בעזה. די, די, די. ולמה? למה אנחנו עומדות? בעד החיים, בעד עולם יותר טוב, בעד צדק כלכלי, חופש ושוויון. אנחנו רוצות לשנות אולי תודעה, מציאות, למען הילדים, למען הנכדים, למעננו, למען הכבוד האנושי. אין הצלה אם זה לא עם כולם. אמא שלי הלה, ילידת פולין, הייתה כמעט 17 כשנכנסו גרמנים לביתה לקחת את הפסנתר שלה. התנפלה על הגרמני וקיבלה דחיפה חזקה. זרק לעברה קופסת סרדינים.
קחי את זה במקום. לפני כמה חודשים ילדה אחרת, גם בת 17, אהד תמימי, סתרה, דחפה חייל ורצתה לגרש אותו מהכפר שלה. לא יכולתי אלא לחשוב על ההשפלה ששתיהן הרגישו, על הפלישה לביתן, על האומץ ועל חוסר הצדק. נשיא בוליביה, מורלס, נשאל ברעיון לגבי שרת המשפטים, חצי אינדיאנית שהוא מינה. מה היא יודעת על המוצג צדק? אמר, על צדק אולי לא יודעת הרבה, אבל על אי צדק יודעת המון. נמשיך לעמוד בשחור, בסולידריות עם אחיותינו אסירות פוליטיות בכלא הישראלי ובבתי כלא בכל העולם, שמעיזות לחלום ולפעול למען משהו כל כך בסיסי כמו חופש ושוויון. נכון לחשוב אוניברסלי, אבל צריך לפעול מקומי. כמה נשק עוד נייצר ונמכור עד שנדע שנשק הורג? כמה עצי זית עוד נעקור ונשרוף בגלל מלחמות וכבוד? כמה שנים נצטרך עוד למות עד שנדע איך לחיות? נזכור כולנו שהרוע גדל כאשר אנשים טובים שותקים. ובכל זאת, יום יבוא יום שכולנו משני צידי הגדר נגמור עם החומות ונקיים סדר עולם אחר. המורה אמר פעם, המהפכה היא בלתי אפשרית עד הרגע שהיא בלתי נמנעת. Yes. תודה. אני מתכבד להדליק את המשואה הערב לכבוד המדינה הבאה, למדינה שתכיל את כל אזרחיה בארץ זו, אשר כל בניה משתייכים אליה, אבל בעצמה איננה רכוש של אף אחד. זו משואה לכבוד החזון למדינה הוגנת והגונה שאיננה כובשת ואינה מפלה, מדינה שמכבדת בשוויון מוחלט את תושביה כולם. לכבוד הקרן החדשה לישראל. ובמיוחד לכבוד ארגוני החברה האזרחית בתחום החברה המשותפת לפלסטינים וליהודים. לכבוד הפעילות והפעילים וההורים בקהילות יד ביד המשותפות בכל הארץ. ולכבוד תלמידות ותלמידי בתי הספר הדו-לשוניים, המורות והמורים, המנהלים והמנהלות. הם בונים עבורנו את החברה השוויונית והמשותפת של המחר. וחסתן, אחתירמן לאהלי ולנושתה ג'מעיית ידן ביד, אלדינה אולדהן יחדרונה כל יום אל מדארס תונאיית אל-לוגה וברבוהם לתקווין מוג'תמע מושטרק ומותסאווי בין אל-יהוד ואל-פלסטינין פי אל-בלאד. ולכבוד עמותת סיכוי לשוויון אזרחי שדוחפת ללא לאות לשינוי מדיניות הממשלה בפתרונות מעשיים לכינונה של חברה משותפת ושוויונית בין יהודים לערבים בארץ. השנה, שנת ה-70 למדינת ישראל, מעמיקה בקרב רבים ההבנה שהמדינה שוקעת בשאול הגזענות, ההפרדה והשנאה. זה הזמן להתארגן להתנגדות של ממש מול הסחף המסוכן בפעולות הממשלה ובשיח הציבורי, במטרה להרבות סולידריות, שותפות שוויונית ואהבת אדם. התארגנות זו היא חובה אזרחית שחלה עלינו. לכן, המשואה שהדליק עכשיו היא לכבוד פיתוחם של ארגוני החברה האזרחית ולתפארת החברה המשותפת לפלסטינים וליהודים בארץ האהובה. אז זו משואת זיכרון. אנחנו מתנצלים מראש אם אנחנו לא נזכיר מישהו. אנחנו לא שוכחים אנשים, אבל לא בהכרח אנחנו זוכרים בדיוק שהם נפטרו בשנה האחרונה, וגם אם חס וחלילה יש איזו שגיאה באיזה פרט, אז אנחנו מתנצלים מראש. אנחנו מזכירים
חברים שלנו לדרך, שנפטרו בשנה שחלפה מאז הטקס הקודם. בספטמבר 2017 נפטר עובדיה עזרא, פרופסור לפילוסופיה, איש יש גבול. באוקטובר 2017 נפטר אמנון זיכרוני, שהיה מראשוני הסרבנים. בדצמבר 2017 נפטרה רונית מטלון, סופרת, תומכת בלתי נלאית בקמפיינים למען שלום וזכויות אדם. בינואר 2018 נפרדנו ממשה נגבי, משפטן, דובר אמיץ למען זכויות אדם ותואר המידות. במרץ האחרון נפרדנו מחיים הנגבי, עיתונאי, מהפכן, איש מצפן וגוש שלום. וכמובן, אנחנו תמיד זוכרים את חברינו היקרים, פרץ קדרון ונועם קמינר, שחסרים לנו כל הזמן, ובוודאי בערב הזה. אני רוצה לקרוא ציטוט של אד מורו, עיתונאי שנאבק בזמנו בסנאטור ג'וזף מקארתי ובמקארתיזם, שאמר, לא נהלך בפחד זה מפני זה. לא נונע על ידי פחד אל עידן של חוסר היגיון. אם נעמיק בהיסטוריה ובתפיסה שלנו, ונזכור שאיננו צאצאיהם של בעלי המורה, לא של אנשים שחששו לכתוב, לדבר, לחבור ולהגן על מטרות שהיו באותו רגע לא פופולריות. אנחנו גאים להיות צאצאיהם הרוחניים והפוליטיים של אנשים אלה, שללא מורה כתבו, דיברו וחברו גם למטרות לא פופולריות, ואנחנו מדליקים הערב משואה לזכרם. תודה רבה לכולם. האמת שזה ממש מרגש אותי להיות כאן הערב, להימנות על מדליקי המשואה הערב, המשואות הערב, ובעיקר זו הזדמנות, ישי, להגיד תודה לך וליש גבול על 21 שנות, כן? על 21 שנות טקס אלטרנטיבי של הדלקת משואה, כבוד גדול להיות בין מדליקי המשואות הקודמים וגם הערב. אני חייבת להודות שאני מתרגשת, תודה על קבלת הפנים. אני בסיטואציה כזאת שאני עוד לא יודעת איך להגדיר את עצמי, אז זה הכל לשעבר כרגע, אבל בתור לשעבר יש לי גם מה להגיד על העתיד, ואני חייבת לומר שאני נמצאת ברגע שבו אני מתרגשת שמדינת ישראל חוגגת 70. מתרגשת וכואבת שבזמן שהיא חוגגת 70 היא מציינת 50 שנות כיבוש, 50 שנות שליטה על עם אחר. ואני פונה מכאן לראש הממשלה נתניהו, ואחרי ששמעתי את הדברים של בומה אימבר ואתמול באירוע של פורום המשפחות השכולות ולוחמים לשלום, אני שואלת כמה שנים נמשיך להקיז זה את דמו של זה? זה לא יכול להימשך יותר. בשנת ה-70 למדינה, ישראל הופכת להיות יותר ויותר אלימה, פחות ופחות דמוקרטית, מדינה מסוגרת, פרנואידית, משיחית משהו, מדינה שמגרשת פליטים מבקשי מקלט, שמפלה את אזרחי ישראל הערבים, מדינה שבה חבר כנסת קורא לבטל את פרס ישראל של הסופר דוד גרוסמן, וארגון ימין קיצוני קורא לקרוא את ספריו, לשרוף את ספריו ליתר דיוק, לקרוע ולשרוף את ספריו. זו המדינה שאנחנו רוצים בשנת ה-70. באיזה מציאות אנחנו חיים? לא, אנחנו לא. ואני חושבת שזו ההזדמנות להגיד תודה לא רק ליש גבול, גם לכל ארגוני החברה האזרחית שנמצאים תחת מתקפה מתמדת. ארגוני החברה האזרחית ויש גבול בראשם שקורא לסרב לשתף פעולה עם הכיבוש, הם אלו שמצילים את כבודה של החברה הישראלית. כן, בהחלט מגיע להם. כשממשלה שולחת או מדינה שולחת חיילים לראות במפגנים לא חמושים, וכשתוקפים את הקרן החדשה לישראל בצורה ממסדית, מאורגנת, ומחוקקים חוקים גזעניים ואנטי דמוקרטיים, אני גאה להיות איתכם כאן היום בין אלו שמתייצבים ואומרים יש כאן
סיכוי, אני מאמינה בזה, לחברה צודקת, ברוח עקרונות מייסדיה, ברוח עקרונות מייסדי מגילת או מנסחי מגילת העצמאות. יש גבול לחופש, לסיום הכיבוש, לשלום, לשוויון ולא לגזענות. זה המסר שלנו מכאן הערב. אז תודה רבה לכם על הכל. נראה כי חלק מדור הערבים הנוכחי כבר פחות חושש להתגאות בנרטיב ובזהות שלו כפלסטיני. אני חש מהפעילות הפוליטית שלי בבתי ספר במגע עם הגיל הזה, יותר ויותר אני חש שיש גיל שאומר אני פלסטיני. אלא שבקרב אותם צעירים ההרגשה היא שהממסד ממש נאבק בזכותם להגדרת זהות עצמית. انا بقدر اقول حلف اعرف عن حلف فلسطيني الدوله يعني بتحاول تزرع بمخنا هذا الخوف وهذا الاضطراب هذا يعني الشكوك وبتفكرنا مش بحاجه نعرف عن حالك فلسطيني هذا بالضبط الدوله بدها اياه بدها ما يفكر מה קורה כשערבים המתגאים בזהותם מנסים להגיע אל המיינסטרים? כדי לבדוק זאת, אין במה מתאימה מכך מאשר הופעה של תאמר נפאר בחיפה. בזהות הפלסטינית פוגשת את היהודית ישראלית. אנחנו לא רוצים אותה פה. יגדיר את עצמו איך שבא לו, אנחנו יודעים שיש מדינה אחת, מדינה יהודית. המדינה הזאת היא של עם ישראל. אני לא מקבל את ההגדרה הפלסטיני, יש ערבי ישראלי. זה מה שיש. אני הגעתי היום על הדעת שאני אורג'ין אינו פי ערב בחפוש מלתהדידת תבעיתן ובאיזה אללה בסיר בס מניח. انت عربي بفهم اللي بيستحيش بهويته وبيستحيش انه هو عربي كيف بتعرف حالك انا احرف حالي كعربي مسيحي فلسطيني اذا بتيجي للهويه فلسطيني عايش باسرائيل لانه للاسف هذا الوضع فاهم شو قصدي دعم لثامر ودعم لانه احنا عرب لازم ندعم هذا الشخص اللي هو مش مستحب عربيته ومتفائل هو عربي وبيش بقدم كل جرأة למה מדינה צריכה לשתף פעולה עם אנשים שמעוררים לאומנות פלסטינית? אלא שגם בהתלטות היצרים הצלחנו למצוא ישראלים התומכים בזכותם של ערבים להגדיר עצמם כפלסטינים, גם אם זה מלווה בהסתייגות מסוימת. לי אין קושי עם איך שהוא מגדיר את עצמו, כי בתפיסה שלי כל אחד יגדיר את עצמו איך שהוא רוצה. זה בסדר. אני חושבת שזו טעות בעיניי שהוא מגדיר את עצמו כפלסטיני בשעה שהוא גר במדינת ישראל, מבקש תקציבים מקרנות ישראלים, אבל אני לא אסנה בן אדם או ידיר בן אדם רק בגלל שהוא רואה את הזהות שלו אחרת. ערבי ברברי, ערבי אינדיאני, ערבי מסריח, מעל בגרות, תנו לי אחמד, ערב תתיח. הקהל החצוי, זה הערבי וזה היהודי, משולב לגמרי. כשהוא שר על העלבונות שיהודים מתיחים בערבים, ערבי אינדיאני, ערבי ברברי, ערבי מסריח, הוא משקף לקהל טעימה מהמציאות המורכבת שאיתה מתמודדים ערבים אזרחי ישראל. אני חוד נסטני, חוד לוסי אהריש, מתלן, אני ג'ד בחקי. הנה היא סמל. هلا واحد من المتظاهرين هون صرخ بوجهي قال لي تبيو ولما يبيو تخش يبيو عربي اخر مناسب لهم ان يختاروا العربي يعني انه مش عربي الفلسطيني ما خصش مناسب انهم يختاروه هم يعني هنا مثلا بيقولوا لي مرات هاي لوسي هاريش بفوت على لوسي هاريش ما بعرفش 100,000 فولور بالفيسبوك ولا عربي تقريبا يا زلمه 250,000 عشان مش لسه 250,000 شوف اللي هذا كل كفود انت مرتزق بتعرفين نخل ولا عربي قال اهيميه ولا يعني انه هم يختاروا انه ابو مازن مين مختاره مين بده اياه يتعامل معه يعني بالاخر بدهم هم يشوفوا
بدهم العربي اللي يمشي حسب كيف ما هم شايفين العربي الإسرائيلي אין מה לעשות. הזהות היא מרכיב כל כך מהותי בנו כבני אדם. לא משנה כמה אנשים עלולים לא לאהוב זאת, או אפילו לשנוא את זה. יותר ויותר ערבים ממשיכו לקרוא לעצמם פלסטינים. אולי אלה מתנגדים לכך, לתם אולי משפט תגובה הולם בסוף ההופעה. סלאם עליכם.